דייג קרפיונים, האם זה ייגמר בגפילטה? הכתבה של גיא ורון. אוקיי, תרים אותו אלינו. הרי בוא. כבר ארבעה ימים שבכנרת מתחולל קרב של ממש, הקרב על הקרפיון. זה דג יחסית קטן, אבל אני מקווה שהוא יעבור את כאילו וחצי. 19 קבוצות, בעיקר ממזרח אירופה ומישראל, מנסות לתפוס כמה שיותר דגים שמנים כדי לזכות באליפות ישראל. כי זה צריך המון סבלנות, כי בדרך כלל דגים מתחילים להגיע יומיים, שלושה ימים אחרי שאתה מתחיל לזרוק פיתיון ולמשוך אותם. לא להתייאש, להאמין בכוחות עצמך, ובעצם גם לעקוב אחרי כל מיני דברים חדשים שיוצאים. הקרפיון נחשב לדג חמקבק ופיקח יחסית לדגים האחרים. כדי לזכות באליפות משקיעות הקבוצות בציוד בשווי אלפי שקלים ובפיתיונות מגוונים. קנאביס זה האוכל קלאסי שעוזר לתהליך העיכול. אנחנו מבשלים את זה במים בערך חצי שעה שעה. אז אדרי, אתם לא עשיתם הרבה, סנדו חכה במים, וברגע שמשהו יתפס אני מבין שאתה מקבל התראה ישר. נכון, ברגע שהקרפיון נוגע בפיתיון או בחוט, אפילו שהוא מסתובב ליד המקום, יש את המכשיר הפייג'ר שהוא יש בכיס, שהוא רוטט גם, וגם מעבר מראה לנו באיזה חכה זה כרגע קרה. שאתה תמיד יכול לרוץ למקום הנכון, מה שנקרא, שזה מאוד חשוב בחושך. בממוצע על כל 20 קילו מזון שמושלח למים כדי למשוך את הדגים, נתפס קרפיון אחד, וכשהחכה מסמנת, המתח גובר. האסטרטגיה שלנו נבנית עוד לפני התחרות. אנחנו חושבים על הסקטורים שיכולים ליפול, על עומקים, על כמובן על קרפיון, מה הוא ירצה לאכול באותו רגע בחורף. סליחה, יש אכילה, אני... מה קרה? דימה. יש אכילה, יש דג. מה אתה מרגיש? אני מרגיש דג ואני רוצה שכרגע לא ידברו איתי. אחרי שהדגים נתפסים הם נשקלים ומוחזרים למים, המטרה היא לצבור את המשקל הרב ביותר. 860. קילו 800. רחוק מהחוף ומהתחרות משקיף הדייג המיתולוגי של קיבוץ עין גב ומתמוגג. העלייה הרוסית, חבר העמים, הביא את הדייג הזה. אני לא האמנתי שאפשר לתפוס דגים קרפיונים עם פיתיונות. אנחנו מנסים למנף, בנוסף לדייג המסחרי שיש, את הדייג התחרותי ולהפוך את הכנרת למרכז דייג עולמי. ביום שישי הוכרזו אלופי ישראל בדי קרפיונים. עד אז חברי הקבוצות לא ייפרדו מהחכות, אפילו לא לרגע אחד.